זאת לולה. וזה צ'ייסר. צ'ייסר ולולה הם הכלבים של עדיאל ממושב אוהד שבעוטף. עדיאל לא התפנה עם משפחתו אחרי ה7 באוקטובר כמו שאר חברי המושב, כי הוא נשאר יחד עם חברי כיתת הכוננות. וכך יצא שגם הכלבים נשארו איתו בתקופת הלחימה בעזה. במהלך התקופה הזאת, מאז פרוץ המלחמה, הוקמה יחידת מילואים חדשה בשם גדוד יעל, שתפקידה העיקרי הוא להבטח את היישובים בעוטף. לכל יישוב הופקד צוות חיילי מילואים שהיו אחראים על הבטחת היישובים השונים, שלחלקם עם הזמן כבר התחילו לחזור התושבים, כמו שקרה במושב אוהד, אליו גם אני הצטרפתי. צ'ייסר ולולה הם כמו חלק בלתי נפרד מהצוות, כאילו הבינו את גודל השעה. הם נתנו לנו אהבה אינסופית, וחוץ מזה, גם ממש נטלו חלק בעבודה המבצעית. כשהיו מלווים אותנו, החיילים, בדרך לשמירות, מארחים לנו חברה בזמן השמירה, ומלווים אותנו בדרך חזרה למגורים. אני אספר רגע איך אני הגעתי לפה. את הדרך שלי לגדוד יעל התחלתי בעוד יום של גלילה באחד מאתרי החדשות ברשת. מתוך בליל הידיעות הקשות שפקדו את האתר, ראיתי לנגד עיניי שוב את מסירות הנפש של החיילים, של אנשי המילואים ומשפחותיהם, ושל ארגונים ואנשים פרטיים שנותנים מעצמם ומחייהם למען עם ישראל. דבר שבשבועות הראשונים של המלחמה היה נחלת הכלל, בטח כולם זוכרים. הבנתי עם עצמי שאני לא מסוגל להמשיך ולשבת מהצד השני של המסך, ולא לקחת חלק פעיל בפלא הזה, שקורה ממש מתחת לאף שלי, של כולנו. עכשיו, אני והמסגרת הצבאית זה לא סיפור אהבה גדול. אבל באורך פלא, להתנדב לשירות מילואים היה נראה כמו הדבר שאני הכי רוצה לעשות עכשיו. מעין קריאה פנימית ששינתה את סדר העדיפויות שלי. הרגשתי מחויב להיות חלק מדבר שהוא גדול ונשגב ממני, והתנוצץ בי הרצון להרגיש מקרוב את הנקודה הפנימית הזאת שמתגלה בליבנו, שגורמת לאנשים בתוך עמנו למסור את נפשם למען הכלל, תוך ויתור מוחלט על הצרכים שלהם. בספרים הקדושים הנקודה הזאת נקראת שכינה, ובמילים פשוטות הכוונה היא לנקודת החיבור של עם ישראל לידי הופעה אחת שלמה, בטובת הכלל מחליפה את הצורך הפרטי. המסע שלי אל האור התחיל דווקא בחושך, כשדרכתי לראשונה על אדמת חניון רעים העקובה מדם, בה התרחש הטבח. אחרי שיצאתי מרעים בלב כבד, עצרתי להתרענן בצומת שובה, מקום שאחד מהחיילים בצוות המליץ לי לבקר בו. ושם, הדמעות של העצב והשכול הפכו לדמעות של שמחה ממש, וראיתי איך דווקא מתוך ההרס והחורבן מפציעים חיים חדשים, גדולים ומרוממים יותר. והחלטתי להביא את המצלמה שלי, בתקווה להצליח ולהעביר מעט מהתחושה שעטפה אותי מרגע שרגלי דרכה במקום. בוקר טוב. מה המצב? ברוך השם. איפה דרור? מה? הוא צריך להגיע? סבבה, מדהים. ברוכים הבאים לשוב האחים. שוב האחים, היום זה פינת רענון לחיילים. המקום הזה מאכיל ודואג ועוטף קרוב ל1,000 לוחמים ביום שמגיעים לפה. אנחנו נמצאים בצומת של מושב שובה, מקום שב7 לאוקטובר, אתה מכיר את הסיפור של האסון של המסוק. היה מסוק שטס מנבי מוסא, העמיס על עצמו 54 צנחנים כדי ללכת לחזק באזור אלומים,
בדרך להלומים הוא עובר מעל שובה, בין שובה לכפר מימון, מקבל נ"ט לאחד המנועים. הטייס מתעשת על עצמו, נוחת עם מנוע אחד, פורק 54 לוחמים בעת הטייס, נתקלים בקרוב ל-80 מחבלים, הלוחמים הרגו את כולם ועלו למסוק אחר והתפנו מהאזור. אותו מסוק שקיבל את הנ"ט התפוצץ, יש לזה תמונה שלו אפילו. באותו רגע הצבא מבין שאין מצב יותר לא לפנות בעזרת מסוקים מבפנים, מאזור הקיבוצים. מה שהם עושים, מחפשים את הפינות, את הנקודות הכי קרובות אבל הכי בטוחות, לפתוח בהם בית חולים שדה. אחת מהם לדעתי הייתה באזור מושב פטיש, שזה הגזרה באזור רפיח, ואחת מהם הייתה כאן, ממש בצומת הזאת. כל הכביש פה לידינו הופך לאיזה אזור פינוי רפואי ואזור של קבלת טיפול רפואי. 30 אלונקות על הרצפה, אמבולנסים של כל החברות, כל מי שהיה לו אמבולנס שלח לפה, וכל אחד שיוצא מהגזרה, שיוצא בעצם מהמלחמה, מוציא איתו או פצועים או גופות, כדי שהם יצאו לכאן ומכאן מחלצים. מכאן המסוקים עולים ויורדים. באותו רגע, באזור 11-12 הבוקר, אחי קובי שגר פה בשובה, יחד עם חברי מושב, יוצאים ביום שבת על הבוקר עם שולחן מתקפל. אני קובי טרבלסי, תושב שובה, חי פה כבר כמעט 15 שנה, עם אשתי ו5 בניי. ובשמחת תורה מה שקרה זה זה פגש אותי ואת 5 בניי בבית הכנסת ב6:30 לפנות בוקר. הם אוהבים לקום לתפילה מוקדם, ואיזה שוטר במניין מוציא איזה ביפר ואומר, תקשיבו חבר'ה, זה משהו רציני, לכו הביתה, קורה משהו גדול. ואז הרב נכנס, זה כבר אירוע אחר. והרב בצעקה מטיס את כולם הביתה, השעות חולפות, הבית שלנו הופך להיות מין חמ"ל כזה לעוד משפחות יש לנו בית גדול, ויש משפחות שגרות בקרבנים סביבנו, זה מצטרפות לבית. ואני, איזה חבר מצטרף, אומר, תקשיב, יש לי נשק, בוא איתי. אנחנו עושים כזה, מגיעים לצומת עם הרכב וקולטים שיש פה התרחשות בצומת שובה. ואני מגיע לפה ופותח הסתכלות מקרו ואומר, אוקיי, יש פה אירוע, צריך לנהל אותו. ואז אני קולט המון אנשים, אז צריך כיסאות וצריך סמיכות וצריך אוכל וצריך, וכל דבר שצריך אני מפרפר רצוע ושום מהמושב לבחוץ. ועם הזמן, אחרי יום וחצי בערך, האירוע מתחיל, האירוע טיפה נרגע, אמבולנסים כבר לוקחים ישירות לבתי החולים, פתאום מגיעים לפה המון חיילים. אנשים הגיעו לכאן בלי כלום, ממש, ואומרים, אחי, אני הולך להיכנס, אני לא יודע מתי אני אצא, יש מצב למשחת שיניים, מברשת שיניים, דברים הכי בסיסיים, אנחנו רצים ומארגנים להם. נחלצים לעזרתנו כל עם ישראל בערך, כי פתאום מתחילים לזרום לכאן מכוניות של אזרחים עם ארגזים, זורקים את הארגזים ובורחים מכאן כל עוד נפשם. אנחנו פותחים את הארגזים ומגלים אוצרות, חטיפים, בגדים, סמיכות, מטענים ניידים, תאורות ניידות, מברשות שיניים, טוב. סתם לזרוק את זה על חייל, לא יודעת כמה זה יהיה יעיל, אנחנו פותחים שלוחות ומתחילים לסדר את זה לפי חנות. אחי, חסר לך משהו, הנה, זה כאן. וככה העסק מתחיל להתגלגל, ואני אומר לחבר, אחי, יש לך מחסן, אנחנו צריכים מחסן. להתחיל לאחסן, אומרים, מה אתה מאחסן, אחי? מחר זה מבצע, מחר, חבר'ה. ככה נזרקת בנבואה, יש פה אירוע של שנה לפחות, אנחנו בונים פה בית חדש בעם ישראל, משהו פה. אני מתחילים להבין שיש פה חורבן עצום, ולבנות חדש זה לא מבצע, זה... אז אני מתחיל לבנות מדפים, שהכל יהיה מסודר, ומהמחסנים אנחנו מביאים לפה ובונה כאן, מתחיל לבנות פה אירוע ככה לחשיבה רחבה. אמרתי, חבר'ה, הפלסטיק הזה לא רלוונטי, תכף גם קולטים 6 טפטופים וגשם, אז ככה אחרי כמה ימים פתאום מצטרפים אליי האחים שלי. אחי דרור בן רגע הופך להיות דואג לכל הלוגיסטיקה של האוכל. זאת אומרת, אנשים פה מגיעים עם בטן ריקה, נכנסים ולא יודע כמה ומי בכלל ידאג להם, וחייב לדאוג פה לאוכל משמעותי. אז הוא מתחיל לפתוח פה חמ"ל הזוי, שאיכשהו יוצר קשר עם חמ"לים בכל הארץ ודואג פה ברמה של אלפי מנות ביום. אחי אלירן נכנס לתפקיד של הלוגיסטיקה של הציוד, של הבגדים. הוא כל יום נוסע אפילו פעמיים ביום לרמת גן, וחוזר עם ארגזים של חולצות צמיחות. אז אני אלירן טרבלסי. ב7 לאוקטובר, כמו כולם, גם אנחנו גילינו שיש מלחמה. עכשיו, אני שוחררתי ממילואים כבר לפני שנים.
אבל כל מלחמה, כל מבצע שיש, אני עושה את המשהו הקטן שאני יכול, לוקח את הרכב שלי, נוסע לכל מיני ספקים של חולצות, תחתונים, גרביים, כל מיני דברים כאלה, מעמיס את הרכב ונוסע בין שטחי כינוס לחלק דברים לחיילים. וכאן גם אותו דבר. למילואים לא יכלתי להתגייס, מיד עליתי לרכב, הרמתי טלפונים לכמה ספקים שיש לי איתם כבר קשר, אספתי ציוד והתחלתי לחלק. תוך כדי, כמובן, הבנתי מה קורה עם האחים שלי כאן, הבנתי על הנקודה הזאת שמתחילה להתהוות. ואז בסוף סיור כזה שעשיתי ביום הראשון, עברתי לכאן כדי להוריד את מה שנשאר לי. ככה פתחנו כאן את השולחן הראשון של החולצות, תחתונים, גרביים, שמיום ליום גדל. תוך כמה ימים זה כבר הפך להיות האוהל אפסנאות של צומת שובה, והתמסרתי כמו כולם למקום. כל המקום הזה, כל מה שקורה פה, זה מגיע צורך ואתה נותן לו פתרון. זה מדהים. שתבין שיש פה כל דבר שיעלה לך למוח, לוחם שיוצא מעזה, יכול להתחבר פה, כל אחד יתחבר פה למשהו אחר. בשבילם, בשביל הלוחמים האמיתיים האלה עכשיו, שיצאו עכשיו מעזה עם האבק והפודרה, אם הוא לא מנקה את הנשק עכשיו, והם מקבלים הקפצה לבפנים, הסיכויים לפיצוץ קנה גודלים בכמה עשרות אחוזים. יש פה מכונת קפה הכי מוגזמת שתראה, כי אני רוצה שהוא לא ישתה פה קפה שחור, יש לו את זה בעזה. ויש פה מזרקה, כדי שהוא יישב פה בשקט שלו וישמע את המים. כמו באיזה אואזיס. ויש פה את הכדור המדהים הזה, שאין לו שום תועלת מעבר לזה שהוא יצר פה איזה פינה, איזה נסט, איזה קן כזה, שפתאום יישב פה איזה מפקד לשיחה עם החיילים שלו. ויש פה גיטרות, אז חייל יבוא ודווקא הגיטרה ימשוך אותו, הוא לא יאכל כלום. אבל הגיטרה תמשוך אותו. ויש פה את החנות, שמלאה בציוד מכף רגל ועד ראש. ראית? נכנסת? מלא בהכל. יאללה, תודה רבה. יאללה, תודה רבה חברים, טוב, שיהיה לכם יום טוב. הדק הזה שאתה רואה שאנחנו יושבים בו עכשיו, זה הכל השיחים של רוזמרין. פינה יפה, 2 שולחנות גדולים, 3 שולחנות. בר כזה שאפשר לאכול עליו. הכל קרש על קרש, מסמר על מסמר, בורג על בורג. כשהיה צריך. לאט לאט מתחילים יותר איזשהו מין סוג של איזון. זאת אומרת, מצד אחד מגיעים אלפי חיילים שצריכים אין ספור מענים, ומצד שני מגיעים גם מתנדבים משום מקום. אם זה בהתחלה משפחה קרובה, אמא שלי והדודות והחברות מגיעות עם סירים שרק דודות מרוקאיות מחזיקות בבית, עמוסות בכל טוב, ומאכילות ומאכילות ומאכילות, ועושות את זה פעם ופעמיים ביום. אחי אריאל גם מצטרף אלינו ביחד עם אשתו, חודשים ארוכים, ומגיעים, מספקים, מסדרים, מגיעים לפה מתנדבים שהם ניצולים מהנובה. הם מגיעים פה להתנדב ואומרים, וואו, סוף סוף הלב שלי חזר אליי. ומגיעים, אושר, אחותי החורגת, מגיעה משהות ממושכת בממד חודשים, מדיכאון קליני שהיא לא יכולה לתאר, ומגיעה לפה ונפתח ללב והיא לא יכולה לעזור. יום מגיעה מעמידה סירים למאות ואלפים. אנחנו מבשלים פה כל יום. היום זה כבר בכמויות יותר קטנות, זה בערך 1,500, 2,000 חיילים. לפני כן זה היה בין 2,000 ל-4,000 חיילים. המקום הזה אחים שלי הקימו בתחילת הלחימה. אני חברתי אליהם בשלב קצת יותר מאוחר, כי הייתי בסוג של לא מבינה מי נגד מי ופשוט ברחתי. ואחים שלי אמרו לי, בואי, כדאי לך לבוא, יש פה הרבה חיילים, זה יעשה לך טוב. ומהרגע שהגעתי, זהו. זה הפך להיות הבית חולים הפרטי שלי. זה היה או להיות פה או להתאשפז. אז התאשפזתי פה. כל יום משהו פה קורה. כל יום חייל פוגש פה את מישהו היה צריך לפגוש. מתנדבת שבאה מאמריקה תפגוש פה את האחיין שלה שהיא יודעת שהוא בעזה, לא דיברה איתו 2 הוא יצא מעזה בול באותו יום לראות אותה. כי היא באה לתת פה מהלב. המורה לזה מארצות הברית, תבוא לפה, תפגוש את התלמיד אחד שלה שהיא יודעת שהוא בצבא. זה מקום שמאחד את החיילים עם חיילים, את הצבא עם הצבא, את האזרחים עם אזרחים, מתנדבים עם חיילים, מתנדבים עם אזרחים. לא יודע איך להסביר את זה. אני אומר שאם לא הייתי שרוט כבר מלפני, הייתי נשרט מהמקום הזה לגמרי.
הזמן שלי בשובה גרם לי לחשוב על חורבן הבתים שפקד אותנו לאורך ההיסטוריה. הרי הבבלים והרומאים הם אלו שהחריבו את המקדש, אבל בספרים כתוב שהפירוד והשנאה הם אלה שהובילו לחורבן. ואם ככה, אז שאלתי את עצמי, האם המשוואה ההפוכה של אחדות, שלום ואהבת ישראל היא יסוד קיומי ממש? תשמע, אני אגיד לך משהו, יש פה אנשים שמגיעים מהעולם ואומרים לנו כל מה שאנחנו צריכים זה לדבר עם חיילים. שואלים אותנו איך אפשר לעזור מצד שני, אנחנו אומרים להם, החיילים אומרים, טוב לנו לדבר עם אנשים. אותו אמריקאי שיושב בבית ומרגיש הכי לא יעיל בעולם, שבמדינה שלו יש מלחמה והוא לא יכול לעשות כלום, פתאום בא, יושב כאן מול חייל, ואותו חייל אומר לו תודה. הוא משנה לו את החיים. זאת אומרת, זה אחד מאכיל את השני ברמה שהיא לא נתפסת בכלל. Like if you look around now, there's a busload of tourists, and they've come to see what this place is. And when you understand that this place helps feed soldiers 24 hours a day, and it's all out of the goodness of 3 brothers, and everything's by donation and from money from their pocket. You have to understand the spirit of all the people in Israel that just want to help the soldiers. And when I'm having a bad day, like I did last week at work, I was going to go and do something else, and I got in my car and I said, no, I just have to go to Shuva because I know that in my heart I'm going to help the soldiers, and I'm... I just knew that if I came here and I helped the soldiers, that I would... I don't know, I guess it's a guilty feeling. I'll feel good inside because I helped them, but at least I don't know. When they come and say thank you for feeding me, I'm like, no, thank you for protecting us and doing everything you do for us. They shouldn't come and say thank you, but they do. They are so grateful that we're here thinking of them. And one of the soldiers actually said to me last week, you know, when you feed us and you thinking about us and you worrying about us all the time, it gives us strength to go into Gaza because they know people care. And when, like, it's amazing that the soldiers feel like that when we don't think like that. We just want to help them, and that's how they feel. They're so grateful also. And I don't know, there's no place like this. And I know there are many places around the country that are helping soldiers. And all I can say is, Am Israel Chai. We are people that are together, and it doesn't matter what happens in the news and what people say. People are together, and people help everybody. And politicians are politicians, but the people of Israel just stick together, and we help, and there's no end to the helping. הכל קורה עכשיו בקטע קסום. אני הרבה פעמים, אני אומר פה לאנשים שאני מאוד משתדל עכשיו לא להפריע. החיילים יבואו, האוכל יקרה, יתבשל, המתנדבת תגיע בזמן, תביא חברה. אם המתנדבת השנייה ביטלה לך, המתנדבת הזאת תבוא עם חברה. ואם יש מלא כלים ואין לך מי שישטוף, יגיע מדריך טיולים עם 8 דרום אפריקאים באוטו, שרוצים לבוא לשטוף כלים. במילים האלה אומר לי, I want to clean the kaki and the pipi. זה מה שהם רוצים לעשות בשביל עם ישראל, לנקות. שבוע שעבר יושב לי, אני מגיע לאזור של שטיפת כלים, יושב שם איזה אמריקאי חמוד, הוא אומר לי, I'm doing the holy dishes. These are holy dishes. זה כלים קדושים, כי זה כלים לחיילים. ומקרצף את הכלים, בתוך שעתיים סיים הכל, והלך, נעלם, לא אמר ביי. מלאך אחרי מלאך אחרי מלאך אחרי מלאך נכנסים לפה. חלק עם מדים, חלק בלי מדים. אחד אחרי השני. אחת השאלות החשובות לדעתי שניצבות בפני החברה שלנו היא איך באמת אפשר לחיות לפי הכלל הגדול של ואהבת לרעך כמוך. חכמים מלמדים שככל שאדם יעסוק יותר בלתת ולהשפיע, כך מידת האהבה לאחר רק תגדל. ונראה לי שהכלל הזה קורם פה אור וגידים לנגד עיניי. You like hug? Hug? No, no, no. No speaking. Hug him.
Huggy. Thank you for all your help. Where do you put the clean? Here, on the table. Oh, back on the table. אוקיי, יאללה, בהצלחה, כל טוב, בריאות ואושר. כל שבוע יש פה עשרות מתנדבים שבאים מכל קצווי הארץ, מכל השדות, מכל הצורות, מכל הצבעים, מכל המחשבות, ועושים ביחד עבודה נפלאה למען חיילי צה"ל. בזכותם אנחנו חיים, ואנחנו עושים הכל עד יום מותנו שהם יחזרו בשלום הביתה. בריאים ושלימים למשפחותיהם, שיחזרו בריאים בנפשם ובגופם, אמן צלע. יש פה את כולם, כל עם ישראל פה, הכל פה טוב. יש פה אחדות, יש פה אהבה, יש פה נתינה, יש פה שיתוף שאין בשום מקום בעולם. עם ישראל חי. חי! היי! עם ישראל חי! The feeling of being here with the Chayalim and you see like, it's just to give back in like the first person. Like it's one thing to donate from afar, but here like you're seeing really where the donations are going. Like you're able to like feed them when they're coming out of Gaza or on their way in, to give them a shirt, to give them shampoo, to give them soap, to give them whatever they need before they go back in or on their way back out. It's like you feel what it is to be part of Am Yisrael when you're here. You're giving without expecting anything back just because I have no reason not to, you know? October 7th was an attack against all Jews, not just Israeli Jews. I'm so proud of the soldiers here. They have so much heart. They have so much courage. They inspire me and so many others. And that's why I come here, because I love this country and I love our people. We have to do everything we can to preserve our way of life, because Jews, well, we only take care of, we can only count, Jews will only be able to count on other Jews at the end of the day. And we're all one people. אתה יודע, אנחנו אחרי תקופה מטורפת של לפני 7 לאוקטובר, ואתה רואה שכולם נגד כולם, והמתנחלים בגללם חיילים מתים, והחרדים שהם אוכלי חינם, והתל אביבים, המפגינים שלא אכפת להם מכלום, ויכולים מוכנים לשרוף את המדינה. זה היה האווירה, ואז אתה בא לכאן, אתה מסתובב במקום הזה, אתה רואה חבר'ה שיוצאים, זה עוד לא היה אפילו מעזה, זה היה מהעוטף, ממשימות, מלאים בפודרה, מגיעים הנה, אחד חרדים, פאות כאלה, לידו אחד שאתה אחרי שיחה של 2 דקות מבין שהוא עובד באיזה חברת הייטק, שעד לפני שבוע היה כל כולו בתוך ההפגנות והמחאות, כששני חבר'ה צעירים, בני 14, מגיעים מהשומרון להתנדב, להביא אוכל, להגיש את האוכל לחיילים, אז אתה אומר, בונה, אחי, כאילו, תראה איזה עם יש לנו, תראה, כאילו, כמה ניסו לבלבל אותנו על מה שקורה, אבל העם האמיתי זה זה, אתה לא יכול לשקר, אתה לא יכול להמציא את זה. זאת אומרת, לא אמרת להם, חבר'ה, בואו תתנהגו כאילו הכל בסדר. האנשים האלה באו עם האמת שלהם, עם האמיתי שלהם. מ-7 לאוקטובר אנחנו במילואים, אני ספציפית. פגשתי הרבה אנשים מעניינים, הרבה חיילים עם נפש ציונית. אהבת אחים, תקרא לזה, אני לא יודע איך לקרוא לזה. אני התחלתי לאהוב יותר את האנשים שלנו, עם כל הקשיים שעברו, עם כל החברים שכרגע לא איתנו. אז עדיין יש לנו את הכוח, אנחנו ביחד. את החיבור הזה קשה להסביר, החיבור הזה קורה ברגעים רציניים בחיים שלנו. להתייחס לבן אדם אחר ברצינות ולהקשיב לו. היום 10 חודשים האלה, אני מרגיש רק את זה, אהבת חינם. באים אליי הרבה אנשים עם הרבה משקל, הרבה שאלות. מחפשים תשובות ומחפשים מילה טובה גם, מדי פעם. פשוט מילה טובה וחיבור גם. לא יודע איך אני מרגיש את זה, אני שם בשביל זה ואני שמח לתת להם את זה. או שההפך, כאילו גם אני פניתי כמה וכמה פעמים יותר לאנשים שהם יותר חזקים ממני באופי, וזה עוזר. אחד לשני זה עוזר המון. ואולי בגלל זה עדיין אני מחייך ואני לא הפסקתי להאמין בעם ישראל ובבני אדם ואנשים שהם חיים פה. באמת, כמעט אני מתרגש. וואו. במעמד הר סיני, עם ישראל תואר כאיש אחד בלב אחד. והמפגש עם האנשים פה גרם לי לחשוב שאולי התורה הכתובה הופכת לנגד עינינו ולמעיין חיים של ממש. אנשים באים הנה ואומרים, איזה קטע. רואים פה את עם ישראל היפה.
חברים, רואים פה את עם ישראל, אין עם ישראל לא יפה. אני מרגיש כאילו שהנקודה הזאת כאן היא מין נקודה שעם ישראל מגיע ואומר, אוקיי, רואים פה משהו שלא ראיתי לפני כן. מישהו פה בא להראות לי איזושהי זווית שהייתה נעלמת ממני. הייתי בטוח שיש פה תסכול וטרלול ובלגן ומלחמות, ופתאום, וואלה, כאילו, ברגע שאני מגיע לפה, אני גם פתאום קולט שיש משהו אחר, שיש חיבור, יש אחדות, וכל הסיפור שמנסים לצייר לנו, שעם ישראל מפולג ומפורד, זה לאחוזי הרייטינג ולתקשורת וכו', אבל במפגשים אחד על אחד, אני באופן אישי בין 43 עד מעט, לא זוכר אירוע שאחד על אחד, סנאתי מישהו, רבתי עם מישהו, לא מכיר. אולי, ממש יכול על יד אחת אולי. אבל לפי התקשורת, אני לפחות ביום צריך לתקל, לפחות עם איזה 10 כאלה שאני הולך איתם מכות, או נלחם איתם, או כועס עליהם, או רב איתם, או מקלל אותם, כי ככה מציירים אותי. ועוד עם הפירות, וכל האירוע, אז בכלל. אבל לא, זה לא קורה. זה קורה, כאן זה לא קורה. וכל מי שמגיע לכאן, מספרים לו סיפור אחר. תראה מה הולך פה. תסתכל על החיילים, תסתכל על המתנדבים, תסתכל עליך, פתאום יפתח לך עליהם. אחי, בוא תן יד. צריך להגיע למקומות כאלה, לא רק כאן. כל מקום שהוא קצת מראה לי את המעבר, כדאי שאני אקפוץ פנימה. אתה רואה פה את כולם. אתה רואה פה שמאלנים, ימניים, אתה רואה פה ערבים, אתה רואה פה מוסלמים, נוצרים. יש לי פה כבר שבועיים, מגיע בחור מהולנד עם כל המשפחה לא יהודים, מכינים צ'יפס לחיילים. לא יהודים, שמעו על הבלגן בישראל, רוצים לבוא לעזור להכין להם צ'יפס הולנדי, להעלות את המורל. יש פה חיילים, כולם פה לובשים ירוק. אין פה ימין, שמאל, אין! כולם מתעסקים במשהו אחד. אתה לא יודע, זה מאות אלפי אנשים שעושים את מה שאנחנו עושים. כל אחד בזה שלו. יש אחד שרק מעלה פוסט באינסטגרם פעם ביום ומעלה את המורל לכמה חיילים, זהו. ויש אחד שעושה לייק לחייל. והחייל קיבל איזה אור. וואלה, כי עשתה לי לייק. ויש כאלה שיש להם קבוצה. ויש כאלה שיש להם 2 קבוצות, יש כאלה ששולחים, יש כאלה שמכינים, ומבשתים, ומתרימים, ותורמים, כל אחד בערוץ שלו. זה מאות אלפים, בכל העולם. זה עשרות ומאות אלפי אמריקאים יהודים שעושים את זה כל יום. כל יום. אין ממד אחר. יש פה משהו קורה. קחו חלק, חבל. יש לכם הזדמנות להיות חלק מההיסטוריה. זה מה שקורה עכשיו. לסרט קראתי שובה של השכינה. מעין משחק מילים שכזה. אבל מה שהבנתי בסופו של דבר, זה שהיא מעולם לא עזבה. הבנתי שהפירוד והפילוג פשוט מסתירים אותה. ושהאהבה והקשר הפנימי והנשמתי של עם ישראל נמצאים בלב, ושרק צריך לאפשר להם להתגלות. צ'ייסר ולולה די סימלו בשבילי את כל מה שחוויתי בתקופה הזאת. אהבת חינם, נתינה, מסירות ושמחה, שעטפו כמעט כל רגע ואדם שפגשתי. המלחמה אומנם קורית בחוץ, מול אויבים אכזריים, אבל אני חושב שהניצחון שלה הוא עמוק בליבנו פנימה, בגילוי הקומה הנשגבת של מהותנו. וכמו שאמרו חכמים, שאם עם ישראל יתאחדו, אויבינו לא רק שלא יעזו לפגוע בנו, אלא יעללו ויאמרו, יש עם נפלא שבו כולם אוהבים זה את זה, והם ירצו לקחת חלק ולהתקרב. וזה לא דמיון אם תשאלו אותי, כי כבר אפשר לראות ניצנים של מציאות כזאת, שונה ממה שהכרנו. מציאות גדולה, מרוממת, שבה הפרטים מתקשרים זה אל זה, והופכים להיות חלק ממשהו גדול הרבה יותר. המילואים שלי מסתיימים בקרוב. אבל שערי המילואים של עם ישראל רק נפתחו. הלב הפועם בקרבנו נקרא לצו 8. וכולנו מגויסים.
Thank you.